שוב, אז ערב טוב לכולכם, ברוכים הבאים להרצאה נוספת בסדרת פותחים שבוע. הפרשה מספרת על אחת מעצותיו של יתרו למשה, וכך אומר הכתוב: והזהרת אתם את החוקים ואת התורות, והודעת להם את הדרך ילכו בה ואת המעשה אשר יעשון. חז"ל במסכת בבא מציע, דף למד עמוד ב', מפרשים בשמו של רב יוסף: את הדרך זו גמילות חסדים. מבין שלל העצות לומד רב יוסף את מצוות גמילות חסדים מהמילים את הדרך. במקום אחר מפרשים חז"ל את המילה דרך בצורה קצת שונה. מהפסוק המתייחס לאברהם בפרשת וירא: כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. שימו לב שכאן דרך השם מתייחסת לעשיית צדקה ומשפט. לומדת הגמרא במסכת יבמות, דף עין תת עמוד ב', וכן בפרקי אבות, מהם תכונותיה של האומה הישראלית, וכך נאמר: שלושה סימנים יש באומה זו, הרחמנים והביישנים וגומלי חסדים. גומלי חסדים דכתיב בבראשית, למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו וגומר. המהרש"א על המקום מציין: ואף על פי שלא הוזכר, כן, הוא מתכוון לחסד בכתוב, אלא משפט וצדקה, הוציאו מן הכתוב הזה גם כן גמילות חסדים, והוא בכלל ושמרו דרך השם, כי גמילות חסדים נקרא דרך השם. ושואל המהרש"א, למה חסד שלא נזכר בפסוק אלא ברמז נכלל בין שלושת הסימנים? ואילו משפט וצדקה שנזכרו בפסוק הזה במפורש לא נכללו בסימנים שנמנו באומה הישראלית. והוא משיב: ואפשר, דאין אלו משפט וצדקה סימנים ניכרים כמו אלו שלושה דנקת. ניתן להסביר את ההבדל בין צדקה ומשפט לגמילות חסדים, רחמנות וביישנות, בכך שצדקה ומשפט הם דברים הנרכשים עם הניסיון ואינם ייחודיים לאומה הישראלית, שכן בכל מדינה מתוקנת קיימים משפט וצדקה, כאשר צדקה כאן היא מלשון צדק. מנגד, רחמנות, ביישנות וגמילות חסדים הן תכונות מולדות שעוברות בגנים של זרעו של אברהם אבינו, בכך הן בבחינת סימנים ניכרים, כלשון המהרש"א המייחדות אותו משאר העמים. על פי פירוש זה, הציווי ללכת בדרך הנכונה, בצמוד לחוקים ותורות או לצדקה ומשפט המופיעים גם בפרשה שלנו וגם אצל אברהם, מקבל משמעות הפוכה מהמקובל, שכן אם התכונה המולדת בגנים של האומה הם של רחמנים, ביישנים וגומלי חסדים, הכיצד יוכלו השופטים שגם להם גנים כאלה להעניש את הפושעים בכל חומרת הדין? לכן מופיעים בשני המקומות בצמוד לדרך המסמלת את התכונות המולדות גם צדקה ומשפט וגם חוקים ותורות, ללמדנו שהעולם עומד על מידת הדין ועל מידת הרחמים כאחד. הערב אנחנו שמחים לארח את דוקטור יוסי גולדנברג מהאוניברסיטה העברית ומהאקדמיה למוזיקה ולמחול בירושלים. דוקטור גולדנברג הוא תיאורטיקן של מוזיקה טונלית, ובתחום זה כתב את עבודת הדוקטורט באוניברסיטה העברית ופרסם מספר מאמרים בחו"ל. כמו כן חוקר דוקטור גולדנברג זמר עברי ומוזיקה ישראלית אומנותית. בתחומים אלה פרסם מאמרים בכתבי עת כגון קתדרה, מנעד ותו פלוס, על נושאים כגון השתקפותה של שלילת הגולה בזמר העברי ולאומיות, מודרניות ואמת במוזיקה הישראלית. בימים אלה נמצא בדפוס מאמרו נרטיבים לא לינאריים בזמר העברי. בכתב העת ביקורת ופרשנות. במסגרת הנוכחית הוא מבקש להזכיר לטובה גם כמה קורסים אקדמיים שלמד במקרא, בפרט אצל פרופסור יאיר זקוביץ'. דוקטור גולדנברג, בבקשה. שמענו שלושה בתים ראשונים מתוך השיר כשקיבלו את התורה, שהוא פזמון משנת תשל"ה 1975, שמלווה היום הרבה מאוד טקסים של התחלת לימודי התורה בבתי הספר היסודיים. והרשמיות הממלכתית שהשיר הזה קיבל קצת משונה על רקע האווירה הפופית של הליווי, ויש לי רושם שכשהפזמון הזה היה חדש בשנות ה-70, הגימיק הזה היה עוד יותר ככה גימיקי, והפופיות בלטה, הזדקרה לאוזן עוד יותר מאשר כיום. בבתים ששמענו, חוץ מה...
התיימרות של, מהיומרה של לאה נאור לדעת מה בדיוק קרה כשקיבלו את התורה, כאילו היא בוחנת כליות ולב. בבית הראשון אנחנו שומעים שהמדבר היה שקט, שוב ציפור לא זמרה, הרוח לא נשב, שור לא גאה וכולי, ואילו בבית השלישי יש תיאור של רעש גדול, רעם וברק וחרדה וכל שופר, התיאור של השקט הגדול והרעש הגדול, שאנחנו נתהה היום על משמעותם. לשיר יש גם בית רביעי, שבו לא רק מסופר על השקט, אלא גם שומעים אותו, באיך השיר. יש כמה דברים להגיד על הבית הזה. קודם כל, בסוף חזרנו עוד פעם לאווירה הפופית הקצבית יותר ולא שקטה במיוחד, וכאן זה לא מתוך פרשנות של הטקסט, אלא מתוך אילוצים של המדיום, דבר שאנחנו נראה שוב ושוב גם כשנגיע למוזיקה קונצרטית, יש אלמנטים של פרשנות הטקסט והם מתערבים עם אילוצים של המדיום המוזיקלי ושל הבנייה הכללית, לכן גם מזומר על כך שהדממה הייתה שלמה, לפעמים קורה שיש הפסקה כוללת ורגע מספרים שהוא מישהו מת ולרגע המוזיקה עוצרת לגמרי, אבל כמובן זה לא מציאותי לבנות ככה שיר על רצף של בית שלם. לקראת הסוף כשהמוזיקה ממשיכה והזמרה מפסיקה יש כאן איזשהו אלמנט של דממה, אבל כמובן לא דממה מוזיקלית שלמה, שוב מתוך אילוצים של המדיום. מבחינת הטקסט, כשמדברים על פתאום הייתה דממה, הרי כבר היינו בדממה, היה כבר שקט בבית הראשון, ואחר כך היה רעש ושוב שקט. יש כאן איזשהו בלבול כרונולוגי, הוא לא בדיוק הולך לפי הבלבול הכרונולוגי בתיאור המקראי, אבל כמו שנראה עוד מעט, גם התיאור בפרשת יתרו הוא לא סדור מבחינה כרונולוגית, או יותר נכון התיאור של מעמד הר סיני שחורג מפרשת יתרו הלאה לפרקים שאחריה. ולגבי התיאור שום ציפור לא זמרה, אפילו מלאכים לא אמרו פתאום שירה, התיאור הזה איננו מופיע בספר שמות, התיאור הזה מקורו במדרש, ודאי מלאכים, אין מלאכים בתיאור מעמד הר סיני בספר שמות, וגם התיאור של השקט הגדול יש לו על מה להסתמך בתיאור המקראי, אבל מקורו במדרש בשמות רבה. אמר רבי אבהו בשם רבי יוחנן, כשנתן הקדוש ברוך הוא את התורה, ציפור לא צבח, עוף לא פרח, שור לא גאה, אופניים לא עפו, שרפים לא אמרו קדוש קדוש, הים לא נזדעזע, הבריות לא דיברו, אלא העולם שותק ומחריש. תיאור של שקט גדול, וצריך לחשוב מה המשמעות שלו. בואו נקרא את התיאור המרכזי, רגע, נכון. בדרך כלל בזמר העברי, כשמגיעים שירים המושתתים על סיפורי המקרא, הם מבוססים על תוכנית הלימודים הממלכתית, כשכותבים פזמונים דן אלמגור או יורם תיאר לב, יש הרבה סיפורי מקרא שהתגלגלו לזמר עברי, ובדרך כלל הם מושתתים על הרובד המקראי, מנוטרלים מרבדים שהיו במדרש, אבל כאן אנחנו ראינו לאה נאור בת אותו דור, ילידת שנות ה-30, מספרת לנו על מלאכים שאמרו שירה ואינם נזכרים בספר שמות, ויש לי ניחוש שהמדרש הגיע אל הדור שלמד בבתי הספר הממלכתיים. אני אומר שהיה התיווך מהמדרש אל השירים שנכתבו בזמר עברי, היה דרך לוין קיפניס, באמת במערכת החינוך הממלכתי למדו מעט מדרש, אבל לוין קיפניס גדל על חינוך מסורתי, והגיליונות לגננות שהוא כתב בתפרש עין תת תפרש פה, 1919-1920, היה להם מעמד מאוד ריכוזי בשלב מכריע בהיווצרות החינוך הממלכתי בארץ ישראל, ובהרבה סיפורי חגים למשל, אפשר לראות הנוסח שמוכר עד היום הוא בעצם מה שלוין קיפניס כלל בגרסה שלו נכלל, מה שלא נכלל, מה שהוא לא כלל הודר, למשל על נס פך השמן ותכנים נוספים. היום אפשר לראות באתר של בית הספרים הלאומי את הגיליונות הגננות סרוקים במלואם.
וכך הוא מאבד את המדרש משמות רבה פשוט בעברית קלה. ויהי ביום השלישי בהיות הבוקר ויהי קולות וברקים ולפידים ואדוני ירד מן השמיים אל הר סיני באש גדולה מאוד ויהי כל ההר מכוסה באש ועשן רב עלה למעלה והייתה דממה רבה בכל העולם הרוח לא ריחפה והציפור לא טפטפה הפרה לא געתה והכבשה לא פעתה השושנים לא פרחו ומי הים שקטו ונחו מלאכי מרום שקטו וקדוש קדוש לא אמרו העולם כולו שתק לו וכל שופר הלך חזק לו אז קרא אדוני בקול גדול מעל ראש הר סיני אנוכי אדוני אלוהיכם וכולי לפי אחת הגרסאות אחד המדרשים האלוהים אמר בעצמו רק אדוני אנוכי אדוני אלוהיכם ויתר הדיברות הגיעו בתיווך של משה ראינו את השקט הגדול והרעש הגדול ואני רוצה לנתב את הדיון הזה באמת לתכנים שיש להם משמעות הבעתית עם פוטנציאל מוזיקלי בלשונו של החוקר בנימין אופנהיימר מתוך מאמרו מעמד הר סיני הנבואה ובחירת ישראל בפולמוס חזל האם ההתגלות נחשבת על ידי המקורות כחוויה אימתנית או כחוויה שריקעה הוא רוגע חיצוני ופנימי שאין עמו משום אימה ופחד כמו שנראה לפעמים הפרשנות הפשוטה עובדת שהרעש הוא האימה והשקט הוא הרוגע לפעמים זה יותר מורכב אבל כאן יש לנו איזשהו ניגוד שיש לו פוטנציאל הבעתי גדול. בתיאור המקראי יש עוד קונפליקטים שהם הפכו לקושיות תיאולוגיות שהפרשנות המסורתית לדורותיה נדרשה אליה. מתי עלה משה להר? מה השמיע אדוני לכל העם ומה למשה? מי קיבל תורה בהר סיני? בעצם העם ומשה. הפרשנות המדעית, ברירת המחדל לחשוב על תיאורים מנוגדים כאלה בתוך פרקים סמוכים היא נשענת על שיטת התעודות אבל במקרה הספציפי של מעמד הר סיני כשאין לנו בתוך הסיפור רכיבים של המקור הכהני ולא של המקור הדויטרונומיסטי של בעל ספר דברים הדבר מוקשה במיוחד בפרשה הזאת שיש בה בעצם יותר משתי מסורות וקשה להפריד אריה טווייג בספרו מתן תורה בסיני, התאים כי חוקרים שניסו לפרק את סיפור מעמד הר סיני לפי תעודות הגיעו לכלל גיוון מאלף של תוצאות, כלשונו הסרקסטית, ובעצם אנחנו לא יודעים, אנחנו יודעים לשאר השערות, אבל הפרשנות הזאת קשה. נקרא את התיאור המרכזי מתוך ספר שמות. זה התיאור האמתני המרכזי. והגבלתה את העם סביב למור, הישמרו לכם עלות בהר, ונגוע בקצהו, כל הנוגע בהר מות יומת. לא תיגע בו יד, כי סקול יסקל, או ירו יירה, אם בהמה, אם איש, לא יחיה. במשוך היובל, המה יעלו בהר, וירד משה מן ההר אל העם, ויקדש את העם, ויחבסו סמלותם, ויאמר אל העם, היו נכונים לשלושת ימים, אל תגשו אל אישה, ויהי ביום השלישי בהיות הבוקר, ויהי קולות וברקים וענן כבד על ההר, וקול שופר חזק מאוד, ויחרד כל העם אשר במחנה, ויוצא משה את העם לקראת האלוהים מן המחנה, ויתייצבו בתחתית ההר, והר סיני אשן כולו מפני אשר ירד עליו אדוני באש, ויעל אשנו כאשן הכבשן, ויחרד כל ההר מאוד, ויהי קול השופר הולך וחזק מאוד, משה ידבר והאלוהים יעננו בקול. יש כאן תיאור באמת של תיאור של אימה גדולה שלא מובעת בשקט גדול אבל אסור להתקרב להר ובאמת איום במוות על מי שיעשה כן ואפשר באמת לחשוב שגם מי שיעיז כאן לפצות את הפה דמו בראשו זה בעצם המקור האמתני לפרשנות של השקט השקט ככה שקט מתוח מאוד מלא חרדה וכל השופר המפחיד הוא הולך וחזק באמת אפשר לחשוב באמת תיאור של אל כמלך מלכי המלכים שבמינו לעם יש מרחק גדול מאוד אחרי כמה חוקים מופיע תיאור המשך וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים ואת כל השופר ואת ההר עשן ויר העם וינועו ויעמדו מרחוק ויאמרו אל משה דבר אתה עמנו ונשמע ואל ידבר עמנו אלוהים פן נמות ויאמר משה אל העם, אל תיראו, כי לבעבור נסות אתכם בה האלוהים, ובעבור תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחתהו. ויעמוד העם מרחוק, ומשה ניגש אל הערפל אשר שם האלוהים.
שוב, תיאור שהוא לא רק תיאור שמתאים להמשך האמתני, אלא ההר אשן וקול השופר, השופר הוא קול חזק, שהוא בעצם מביע את השיא של האימה, בעצם כל הדברים האחרים רק מכוונים לקראת, כמו במהלך תיאולוגי, לקראת הקול החזק של השופר שבו ההתגלות בשיאה. אני רוצה לומר משהו קצר על רואים את הקולות. מלכתחילה התכוונתי לדבר על רעש, דומיה וסינסטזיה במעמד הר סיני, ואני בסופו של דבר אקדיש כמעט את כל שיחתי רק לניגוד הגדול בין הרעש הגדול לשקט הגדול, ובכל זאת פטור בלא כלום אי אפשר. הביטוי רואים את הקולות גירה הרבה מוחות של מוזיקאים ושל פרשנים. יש אפשרות לפרש אותו בפרשנות מאוד ארצית, בתרגום השומרוני כתוב שומעים את הקולות, ואפשר פשוט לפרש שהיו רעמים וברקים, והצירוף של הרעמים והברקים הוא כמובן מראה שצירוף שמערב את החושים שלנו. יש פרקטיקות מוזיקליות מסוימות, או פרקטיקות אומנותיות מסוימות, שבהן באמת הקולות קודמים למראות, אם זה בכוריאוגרפיה שכותבים יצירות בחול על סמך יצירות קיימות, בסרטים בדרך כלל התמונה קודמת לקול, אבל קורה כמו החל מפנטזיה של וולט דיסני וחלה ביצירות יותר דרמטיות שמושתתות על מוזיקה קלאסית הרבה פעמים, שהמוזיקה קודמת לסרט ובונים את הסרט על סמך המוזיקה. זהו, רואים את הקולות הוא ביטוי שמשמש גם באמת לסינסטזיה, כלומר עירוב חושים. יש מלחינים מסוימים כמו סקריאבין, המלחין הרוסי מתחילת המאה ה-20, שהצהירו שיש להם קישור של קולות מסוימים או אקורדים מסוימים ומהלכים מוזיקליים מאוד מאוד קונקרטיים לתמונות ספציפיות או צבעים ספציפיים. הנושא של סינסטזיה הוא נושא שנחקר בפסיכולוגיה, יש אנשים שמצהירים על קישור של קולות מסוימים או צלילים מוזיקליים מסוימים למראות. הנושא הזה הוא רחוק מלהיות אוניברסלי. לגבי סקריאבין, קראתי שסוברים שהוא היה פסאודו סינסטטי, זאת אומרת שהוא כתב את היצירות מבלי שהוא חווה את הדברים בצורה אותנטית. אין לי כל כך הרבה מה לחדש על הנושא, ואני לא ארחיב עליו יותר. נחזור לתיאור האמתני. בשירת דבורה מופיע עוד ביטוי למסורת האמתנית של מעמד הר סיני. ארץ רעשה גם שמיים נטפו, גם אבים נטפו מים, הרים נזלו מפני אדוני, זה סיני, מפני אדוני אלוהי ישראל. הביטוי הרים נזלו מתקשר באמת לביטוי כמו ימאס לבבנו בדברי רחב למרגלים ביהושע פרק ב', נפלה אימתכם עלינו ונשמע וימאס לבבנו ולא קמה עוד רוח באיש מפניכם. כיום הביטוי, אני מכיר אותו מכל מיני שירים, לא כל כך מדיבור, מביטוי שמופיע בדיבור, אני מכיר כמה וכמה שירים שהלב נמס בהם, ותמיד הלב נמס מאהבה ולא מפחד. יש באמת כנגד התיאור שקראנו ביהושע בשמות י"ט, יש מגמות נגד, רתיעה מהגזמה בדמות האל הקנה, שרוצים דמות של אל שהיא גם יותר רכה, ורתיעה מהרובד הגשמי המובהק שכביכול משחק לידיהם של אלה שרוצים לעשות חוכה ואיתלולה מהתיאור. יאיר לפיד כותב, מופע מפואר במיוחד עם הרבה פירוטכניקה, אלוהים ממש מנסה לעשות על משה רושם, לפידי אש ותמרות אשן ועלתה ואור מעורבים, מין מופע אור קולי של המכבייה הראשונה עם צופה אחד בלבד ביציע. היום אני חיפוש אחרי פירוטכניקה ומעמד הר סיני באינטרנט יגלה לכם חברות מסחריות שמשווקות מופעי בר מצווה עם הדמיה של מעמד הר סיני בפירוטכניקה. התיאור המרכזי של התגלות ברוגע חיצוני ופנימי מופיע בשמות כ"ד מחוץ לפרשה שלנו, ויעל משה ואהרון נדב ואביהו ושבעים זקני ישראל ויראו את אלוהי ישראל ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר וכעצם השמיים לטוהר, ואל אצילי בני ישראל לא שלח ידו, ויחזו את האלוהים ויוכלו וישתו. ממש אפשר להרגיש את הפולמוס כנגיד הגישה שהיה צריך לעמוד מרחוק, הנה דווקא כולם התקרבו, והפעילות הזאת שלא היה צריך לעמוד בדומיה מוחלטת, הפעילות הזאת היא זאת שמשקפת את הרוגע החיצוני שאנשים מתנהגים בצורה טבעית. אבל אנחנו לפני שנעבור למוזיקה קונצרטית נשמע
עוד שיר אחד על שפת ים כנרת, ובו אנחנו נראה מצד אחד רוגע גדול מאוד, אבל המוטיבים שהופיעו לנו במדרש, שאף אחד לא זז. דודו זכאי. עץ לא ינוע, גל לא קולח, כל עוף הפורח עומד. באמת המוטיב הזה הוא המוטיב שאנחנו מכירים, שאף אחד לא זז בעת מעמד הר סיני, ושהיה שקט גדול, ויחד עם זה האווירה כאן היא רגועה. יש כאן, אין כאן כמובן התגלות ישירה, אבל יש כאן לימוד תורה. מופיע כאן הנביא אליהו, שמיד נראה עליו עוד משהו. באמת אני את הקטעים המוזיקליים מתוך ספרות המוזיקה האומנותית שנביא, נביא מהאורטוריה אליהו, ואחר כך ממיסת ההשכבה הנוצרית הרקוויאם. ויש פרשות, יש נושאים תיאורים בתנ״ך ששמעתם, מי שהיה כאן בהרצאה של פרופסור קרמן על מכות מצרים, הוא היה יכול להשמיע לכם מתוך ישראל במצרים של הנדל תיאור של המכות. על מעמד הר סיני, עם כל מקומו המרכזי בתיאולוגיה ובהיסטוריוגרפיה המקראית, אין לו מעמד מרכזי בספרות המוזיקה הקנונית. לא בישראל במצרים מת הנדל, לא בישראל במדבר, בני ישראל במדבר מת קרל פיליפ אמנואל באך, בנו החשוב של יוהן סבסטיאן באך. לא באופרה משה במצרים של רוסיני. מעט מאוד באופרה משה ואהרון של שנברג, אני מבין שיש הרצאה בסדרה הזאת על האופרה הזאת בנפרד. יש שם סצנה גדולה של עגל הזהב, אבל על מעמד הר סיני עצמו מעט מאוד. מעט מאוד יש אורטוריה לא כל כך ידועה וקצת תרחנית של מקס ברוך, המלחין שמוכר לנו בזכות העיבוד והתזמור שלו לכל נדרי. הוא כתב אורטוריה משה, ושם יש קצת על מעמד הר סיני, לא מאוד הבעתי, לא מאוד יצירתי, וגם יצירה לא מאוד ידועה. היידן כתב קנונים על עשרת הדיברות, לא עליהם תהילתו, וגם הקנונים האלה, מלבד זה שהם באמת מתמקדים בתוכן של עשרת הדיברות, בלי הסיפור של מעמד הר סיני שמסביב, הם לא מאוד הבעתיים. אם כך הלכתי לבדוק, למשה גורל יש אנתולוגיה גדולה, The Old Testament in Music, הברית החדשה, או התנ"ך שלנו, הברית הישנה, או התנ"ך שלנו במוזיקה. הוא מוצא שם יצירות שמתמקדות במעמד הר סיני, מאת מלחינים שלא את שמות כולם אני אפילו יודע לבטא, נויקום, קונטי וכנראה גירוסט או ג'ירוסט. לא את כולם יכולתי לשמוע, אף אחת מהם היא לא יצירה מכוננת בתרבות המוזיקה המערבית. נפנה אפוא לאליהו, ואת הקישור של מעמד הר סיני לאליהו, ההתגלות לאליהו, קיים כבר בסוף המדרש שקראנו קודם. הרי אליהו כשבא לכרמל כינס את כל הכומרים ואמר להם, קראו בקול גדול כי אלוהים הוא, מה עשה הקדוש ברוך הוא, הדמים כל העולם והשתיק העליונים והתחתונים, והיה העולם תוהו ובוהו, כאילו לא היה בריאה בעולם, שנאמר אין קול ואין עונה ואין קשב, שאם ידבר הם אומרים הבעל עננו. על אחת כמה וכמה כשדיבר הקדוש ברוך הוא על הר סיני, השתיק כל העולם כדי שידעו הבריאות שאין חוץ ממנו. ובכן השתיק כל העולם לפי המדרש, אבל בעצם ראינו שדווקא היו קולות ורעמים וברקים והכל ההר נחרד. יש כאן איזה באמת חוסר התאמה בין השקט המוקצן לרעש המוקצן. כנראה ששניהם, שתי הקיצוניות, מתאימות לאיזושהי חוויה דתית. ההתגלות לאליהו במלאכים א', באמת היא, יש בה משהו מאוד מאוד מנוגד לתיאור המרכזי של מעמד הר סיני. ויאמר צא ועמדת בהר לפני אדוני, והנה אדוני עובר, ורוח גדולה וחזק מפרק הרים ומשבר סלעים לפני אדוני, לא ברוח אדוני. ואחר הרוח רעש, לא ברעש אדוני. ואחר הרעש אש, לא באש אדוני. ואחר האש קול דממה דקה. ויהי כשמוע אליהו, וילת פניו באדרתו, ויצא ויעמוד פתח המערה, והנה אליו קול, ויאמר מה לחפו אליהו. ובכן הפרק הזה נראה, ההתגלות הזאת נראית כפולמוס. אתם חשבתם שהרעמים והברקים וההר הנחרד במעמד הר סיני ככה באה לידי ביטוי אלוהים? לא. אנחנו, גם אם יש מקודם פירוטכניקה, לא שם אלוהים, אלא באמת בכל הדממה הדקה. וכל הדממה הדקה הזה הוא אמנם שקט, אבל התגובה של אליהו היא תגובה של יראת כבוד לפחות, אם לא ממש של אימה.
לא תמיד נכון להגיד, אוקיי, הרעש הוא אמתני והשקט הוא רגוע. ניגש לאורטוריה אליהו מאת מנדלסון. יש בפרק לקראת הסוף, להר גינגפרובר, זה הגרסה הגרמנית שממנה נשמע, לאורטוריה הזאת מסיבות היסטוריות, מבצעים אותה גם בגרמנית וגם באנגלית. התרגום, כפי שלקחתי מתוכניה של הפילרמונית, והוא כבר נשען תרגום קצת יותר מוגבה על סמך הטקסט המקראי, הטקסט בגרמנית הוא קצת ברמה, במשלב לשוני נמוך. הנה אדוני עובר, ורוח גדולה וחזק, מפרק הרים ומשבר סלעים לפני אדוני, לא ברוח אדוני, הנה אדוני עובר, ויגעה הים ותרעד הארץ, תרעד בעצם רעש, מובן שם כרעד, רעש אדמה, ארדבבן, לא ברעש אדוני, ואחרי הרעש אש, לא ברעש אדוני, ואחר האש כל דממה דקה, ובדממה הנה אדוני עובר. הרוח הגדולה, רוח גדולה וחזק, ככה היא נשמעת. כמו ששמענו, הרוח חז... אבל האל לא היה שם. לא ברוח. בגרמנית שטום, רוח שערה והרוח גדולה וחזק, אבל לא כל הזמן העוצמה, הדינמיקה של המוזיקה באמת חזקה. באמת מנדלסון יוצר כאן אפקט שהוא יותר מרשים מרוח שהיא כל הזמן חזקה, רוח שכל הזמן מתחילה חלש ומתגברת ונחלשת, וככה אנחנו באמת מרגישים את הרוח בצורה, בסופו של דבר החוויה שלנו יותר עוצמתית מאשר אילו כל הזמן הייתה עוצמה גבוהה, אבל האש, אבל האל לא היה ואש. נדלג גם על הקיץ' הדתי, מה שצ'רלס רוזין זיהה אצל מנדלסון כקיץ' דתי. אני רוצה להגיע באמת אל ההשלכות של ההתגלות והדואליות הזאת בין האמתנות והרוגע על ה... דיאז אירה מתוך רקווים. לכאורה, דיאז אירה נשען על נבואת פורענות, שהמקור שלה בתנ״ך מופיע באמת בספרות האפוקליפטית אצל צפניה. קרוב יום אדוני הגדול, קרוב ומהר מאוד, קרוב יום אדוני, מר צורח שם גיבור, יום עברה היום ההוא, יום צרה ומצוקה, יום שואה ומשואה, יום חושך ואפלה, יום ענן וערפל, יום שופר ותרועה, על ההרים הבצורות ועל הפינות הגבוהות, אני לא יודע לומר אם התיאור הזה של הענן והערפל והשופר והתרועה ממש נשען על מעמד הר סיני ועל על הרעיון של התגלות, או שביחד כל המקורות האלה יונקים מאיזשהם תפיסות כלליות יותר ששולחות שורשים לכאן ולכאן. לפני שנגיע לזה, אני רוצה מתוך ונתנה תוקף, מתוך הפיוט הידוע ליום כיפור, באמת להזכיר, יש שם, ושופר גדול ייתקע, כל דממה דקה יישמע, באמת הכל, באמת לכאורה השקט, מלאכים יחפזון, חילו רעדה יוחזון, התיאור של הפחד, אבל כי כשמך כן תהילתך, קשה לכעוס ונוח לרצות, אולי התיאור לא של ה... באמת הרעש, השקט, האימה והרוגע הם מעורבבים, ולפעמים מעורבבים, בצורה שלא נותנת לנו להבין בדיוק כוונה אחת ברורה, אם מתוך בלבול, אם מתוך כוונה אומנותית ופרשנית. יש כתובים שלא לא כל כך חד משמעיים. אז באמת נבואות האפוקליפסה התגלגלו גם לאסלאם, ואני אדלג על הקטע הזה, יש כאן מתוך סורת האפלה מהקוראן, וגם לנצרות. דיאז אירה בעצם מזמור ארוך מאוד שהוא הנדבך העיקרי ברקווים, במיסה המתים בנצרות, ואני רוצה לעבור בקצרה על קטעים מדיאז אירה מתוך ארבעה רקווימים חשובים של מוצרט, ברליוז, ורדי ופורה. נראה תפיסות שהן קצת נבדלות באמת בתיאור הזה של האמתני והרגוע. דיאז אירה, דיאז אילה, סולבט סקלום אינפה וילה, טסטה דוד קום סיבילה, קוונטוס טרמור, אל שטוטורוס, קוונדו יודקס אסט ונטורוס, קונקטה סטריקטה דיסקוס אורוס. כמו שאנחנו שומעים, הפיוט, המזמור המקורי, יש בו משהו כמעט מגי, שרק באחד מהרקווים המאוחרים שנשמע
יש לו, הוא מובע בצורה כזאת, באמת דיאס אירה, דיאס אילה, יש כאן באמת ארבע, באמת טטרמטר, ארבעה זוגות של תרוכה, של זוגות עברות שהראשונה בהן מותאמת, דיאס אירה, דיאס אילה, וכך לכל האורך, ברקביימים יותר עתיקים שבהם היה יותר רצף עברות עם פחות מקום הבעתי, העניין הזה היה מאוד מאוד בולט. בתרגום עברי, יום הזעם, יום יגיע באפרו, עולם יטמיע את דוד, סיביל הביעה, חלחלה אז תוחזנו, את שופט יבוא עדנו, החמיר ויבחננו, כל שופר זה כבר מהקטע ההמשך. בעצם, דיאס אירה מלכתחילה היה מזמור מאוד ארוך, שפוצל ברקביימים הגדולים לכמה פרקים, שכחלק מאילוצי המדיום המוזיקליים, גם יש ביניהם הנגדה באופי. הקטע הבא, טובה מירום, טובה זה גם, הכלי טובה הוא כמובן כלי המתכת, הכלי הנמוך ביותר במשפחת כלי המתכת בתזמורת. טובה זה התרגום כאן של שופר, ובתרגום היווני בעצם שופר היה התרגום של חצוצרה, ואנחנו נראה שברוב הקטעים שנשמע באמת לטובה מירום, כלי המתכת בתזמורת מככבים, טובה מירום ספרג'ן סון, ואני אדלג על הלטינית ואני אגיע לתרגום העברי, כל שופר אדיר בוקע עד תהום ומעמקיה, כל הנפש יזעיקיה, מת עם חי יחדיו יגורו, לא יגורו, יגורו יפחדו, את הברואים יאורו, במשפט כי יעבורו, מגילת הכתב נגללת, הקטע הזה הוא כבר בחלק מהרקביים פרק אחר כבר, מראשית עד תום כוללת את עדות משפט החלד, ובעצם הטקסט המקורי של נמשך ברקביים גדול כמו הרקביים של ורדי, רוב פרקי הרקביים הם נשענים על המזמור הזה שפוצל ורוסק. ברקביים של מוצרט, דיאס אירה הוא סוער לפי הפרשנות האמתנית, פחות או יותר כפשוטה, הוא סוער ככל שמוצרט יכול להיות סוער. אנחנו נראה שאחר כך ברליוז וורדי מנסים להיות סוערים ומצליחים להיות סוערים במידות הרבה יותר דרמטיות, אבל בסטנדרטים הקלאסיים של מוצרט זה בהחלט פרק סוער. אני אגיד כמה הערות תוך כדי. הפרק הבא, טובה מירום, המילים הראשונות, עוד לפני שנכנס הטקסט, אנחנו שומעים טרומבון, כאמור טובה היא כלי מתכת עוד יותר נמוך, אבל היא לא הייתה בשימוש בזמן מוצרט. בעצם בסימפוניות של מוצרט אין שימוש גם בטרומבון, אבל באופרות יש, וגם כאן ברקביים, ואת הקשר של מוזיקה דתית לאופרה, אחרי זה אצל ורדי הוא יהיה עוד הרבה יותר גדול, כשהמוזיקה דתית הופכת להיות בעצם הצגה תיאטרלית גדולה. טובה מירום כאן היא מעין כל דממה דקה ומאוד רגוע, זאת אומרת אם בתיאור הראשון, בתיאור במקרא, השופר החזק מאוד היה, היה ההתגלמות של האימה שהכל חתר אליה, כאן יש איזושהי הזדקחות אחרי האימה, אנחנו נשמע אקורד מפורק, יציב ומז'ורי וגם בעצם קולות סולנים, הראשון נכנס זמר הבאס ואחריו הסולנים נכנסים אחד אחד בסדר עולה עד שמגיעים אל זמרת הסופרן, אני אצור את הקטע הזה באיזשהו שלב באמצע. לברליוז. ברליוז קרא המיסה הגדולה למתים של ברליוז. אצלו הדיאס אירה בונה מתח, ואנחנו נראה שבמקום שישר מתחילים בסערה, דיאס אירה, אנחנו, יש כאן בנייה הדרגתית של מתח, שמתחיל בכל יחיד. דלג על הסיום שבאיזשהו מקום מגיע לשקט. אני רוצה להעיר הערה חשובה. הסמיוטיקה, אנחנו שומעים כאן תרועות, והתרועות האלה אנחנו חושבים שהן מבטאות יראה, אבל יש בעיה, לתרועות יש היסטוריה מוזיקלית משל עצמן, ו... הן יכולות להביע גם דברים מאוד מאוד ארציים כגון המלך יוצא לציד והכנות לקראת אירוע כמו התרועה המפורסמת הבאה. כן, אז כשיש יצירות גדולות כמו סימפוניות של ברוקנר שיש שם סקרצו שמתחיל בהרבה תרועות, יש באמת לפעמים שאלה איך לפרש את זה, עם הקשר דתי, בלי הקשר דתי. מתוך הרקביים של ורדי, ההתחלה היא באמת מתחילה בסערה אמתנית מהרגע הראשון, אפשר לומר זה אותו רעיון של מוצרט שהתחיל דיאס אירה, אבל הרבה יותר בגדול, קצת מזכיר שערה שיש לו אחרי זה באופרה אוטלו. בהמשך יש שקט גדול, מוקצן, וההמשך הזה לא מבטא
רוגע, הוא מבטא אימה. אתה בא באמת בתור במירום, כמו אצל ברליוז, כלי מתכת וטופים, אבל לא בריטי, דיוויד רוזן, לא צ'רלס רוזן שציטטתי קודם, דיוויד רוזן מצטט, אומר שוורדי לקח רכיבים מהרקבים של ברליוז, אבל אצלו, אם אצל ברליוז היה מין יראה כזאת, משהו מאוד נשגב, אצל ורדי יש אימה, הרבה כלי מתכת ואימה שחיתה, אבל הפעם עם סרקסים, במילה, כשהיינו מת וחי יחדיו יגורו, כאן הוא חוזר על המילה מורס, מורס, מת. קצת להגביר, זה קטע שהוא קלט שקט. ולסיום, מהרקבים של פורה, פורה ניסה להשיג איזו תפיסה אחרת, הוא לא כלל בכלל פרק של דיאז אירה ברקבים שלו. הפסוק דיאז אירה יום הזעם מופיע במזמור אחר יותר קצר שמופיע בחלק מהרקבים, אם ליברה משחרר אותי, או בתרגום של עמית גדרון, הצילני נאל ממות נצחים ביום ההוא, יום אימה כי ירעדו שמיים וארץ, זה יום הדין, יום דין חב האש, חילו רעדה יוחזוני, יום הדין היום ההוא, יום צוקה ומצוקה. אבל ההקשר, אנחנו נשמע שההקשר הוא דווקא של ביטחון גדול, מי שמאמין לא מפחד, בניגוד לגרסה הראשית של יום הדין, מתוך באמת בפרק ליבר משל פורה, התחלה מאוד רגועה, קצת מזכיר את שיר המעלות של רוזנבלט. ובכן, עכשיו אנחנו נשמע את הפסוקים שאנחנו מכירים כבר של דיאס אירה, דיאס אילה, אבל הם מופיעים בין חלקים שקטים, וגם כשיש תרועות שמלוות את יום הזעם באופן בו זמני, בעצם הרעיון של טובה מירו עם תרועות כאלה חובר לרעיון של דיאס אילה באותו קטע, אבל יש קטע חזק, אבל הוא לטווח קצר, ויש הרגשה חזקה של נבואת הפורענות הזאת הפכה את אורה, והיא פתאום, כמו בפסוק, גם כי ילך בגיא צל מוות לא ירא רע, של ביטחון גדול באל. אם כן, ראינו שהתפיסות של הרוגע והאימה הנביטו גם בספרות הרקבימים שנשענה על נבואת הפורענות, שנשענה על מודלים של התגלות. יש פרשנויות שונות וביטויים שונים אצל ביצירות שונות. נדמה לי שאנחנו נחתום כאן. תודה רבה. תודה רבה לדוקטור גולדנברג.